שישה ניצחונות רצופים, איך התחושות? האמת שאני לא רוצה לעשות שכונה בטלוויזיה, אבל יש לי חבר טוב שאמרתי לו שאם אני אנצח אחרי הרעיון אני אנסור לו דש. אז בלי שמות, אבל עכשיו הוא הבין שדיברתי אליו. יאללה, בוא נתקדם. זה לא היה בהצהרת כוונות שלכם בתחילת העונה, אבל לאט לאט זה נראה טוב, עלייה לליגה הראשונה. אולי המטרות השתנו בעקבות פתיחת הליגה הטובה שלכם? כן, המטרות השתנו. בדרך כלל אני מדבר על האימון הבא, אבל פשוט עכשיו יש לנו חופש שישי שבת כי אנחנו מותשים. אז אנחנו נתרכז בחופש של שישי שבת ואחר כך באימון של יום ראשון. זאת המטרה היחידה של קטמון. מילה לוויליאם אגדה שפשוט לא מפסיק להפציץ. לא רואים שחקן כזה כל יום. לא אהבתי את המשחק שלו בכלל, אבל זה ביני לבינו בארבע עיניים.